בדרך כלל מפגשים עם קבלן, הם מפגשים טראומטיים. גם קבלנים הגונים, לעתים רחוקות אתה מסיים בידידות. במקרה הזה אני מוכרח להגיד שצמחה חברות, זה די נדיר. והכל נובע מיחס פשוט והוגן ללקוח. תשומת לב לדרישות שלו, לבקשות, לתלונות שלפעמים הן בלתי אפשריות, לפעמים נדנוד בלתי פוסק. איך מדברים אליך? איזו תחושה נותנים לך? של נודניק או של לקוח שהופך לידיד? האמת היא שגם המחיר היה כל כך הוגן, אבל אם הייתי צריך לשלם 15% יותר, הייתי משלם. אחר כך יש לי נטייה בגלל המקצוע שלי, בגלל רגישויות חברתיות, סוציאליות, לשאול עובדים, תגיד, איך לעבוד בחברה הזאת? והתשובות שקיבלתי, תשמע, השכר, אתה יודע, השכר שמשלמים בענף שלנו. אבל היחס שאנחנו מקבלים, תשומת הלב שאנחנו מקבלים, תפיחה לשכם שאנחנו מקבלים, זה עושה אותי לעובד מסור, לעובד שמוכן לעבוד 12, 14, 16 שעות ביום, כי יש תחושה של יחדיו, אני עובד בשביל משהו קולקטיבי, לא רק בשבילי, אלא בשביל הפרצוף של החברה הזאת. איך היא תראה? אני רוצה להיות גאה בה. אז זה פחות או יותר מה שאני יכול להגיד. זה התחיל מהרגע הראשון שחזתי למשרד שלי לך, ועד הרגע שמסרו לי את המפתח, וגם 3 חודשים, היום אנחנו עומדים בזה 3 חודשים אחרי מסירת המפתח, גם כן לא קרה שאני נתקלתי באיזושהי סוגיה שלא קיבלתי עליה מענה. אני לא חייב להיות נכבד, גמרנו. אתה יכול לסובב את הגב, להגיד שלא, בבת הכרנו 1.5 שנה, היינו בסדר, אבל אתה לא חייב להגיד לא תודה מקרב לב ולא לחבק את האנשים שעבדו איתך, אף אחד לא חייב לקוח לעשות את זה. ואני הרגשתי צורך לעשות את זה, כי זה לא שכיח לצערנו בחברה הישראלית ובמשק הישראלי. זה לא שכיח, אני לא אומר שאין, יש חברות טובות ויש חברות נאמנות והגונות ומערכת היחסים בתוך העובדים בחברה הוא בסדר. אבל אתה לא נתקל בהם, הייתי אומר, לעתים נורא קרובות. לא נורא קרובות. כשאתה נתקל בהם, אתה אומר, וואלה, לעסק הזה יש עתיד. לעסק הזה יש עתיד. יש פה בכל זאת אנשים שלוקחים משימה ועושים אותה לעזאזל כמו שצריך. תראה, כמו שצריך, ככה צריך. זהו, זה מה שיש לי להגיד. אחמד. אני לא יודע,